מה הדבר הכי קשה בעולם? יש מי שיגיד להקים עסק, יש מי שיגיד לגדל ילדים, יש מי שיגיד לעבור מחלה. אבל לדעתי, הדבר הכי קשה בעולם, לנצח את עצמך. כולנו מכירים את זה, השעון מצלצל בבוקר. כל אחד אומר, קום, כל אחר אומר, עוד 5 דקות. אתה מחליט לשמור על הפה, ואז מישהו אומר לך משפט אחד, וכל ההחלטות נעלמות. אתה רוצה להיות יותר סבלני, יותר רגוע, יותר קרוב להשם. אבל יש בתוכנו קול קטן שכל הזמן מושך לכיוון השני. אז מגיעה התורה ואומרת, כי תצא למלחמה על אויביך. שימו לב למילה הראשונה, לא כתוב כי תילחם, כי תצא. יש כאן מסר עצום. לפעמים אנחנו מחכים שהמלחמה תיגמר מעצמה, שההרגלים הרעים ייעלמו, שהכעס יעבור, שהעצלנות תיעלם. אבל התורה אומרת, השלב הראשון הוא פשוט לצאת, לעשות את הצעד הראשון. אל תחכה להיות מושלם, אל תחכה שיבוא החשק, תצא לדרך. ואז התורה ממשיכה בהבטחה המדהימה. ונתנו השם אלוקיך בידיך. שמתם לב? לא כתוב אולי תנצח. לא כתוב אם תהיה מספיק חזק. הקדוש ברוך הוא אומר, אם באמת יצאת למלחמה, אני איתך, הניצחון כבר בדרך. איזה חיזוק זה נותן. כמה פעמים אנשים אומרים, אני כזה, אני כבר לא אשתנה. אבל התורה אומרת בדיוק להפך. אתה לא לבד. הקדוש ברוך הוא נלחם איתך. אני נזכר באדם שהחליט להתחיל להניח תפילין. בהתחלה הוא הצליח יום אחד, אחר כך שכח יומיים, חזר שוב, נפל שוב. אחרי שנה הוא אמר, אם הייתי מחכה עד שיהיה מושלם, בחיים לא הייתי מתחיל. זה בדיוק העניין. לא מפחדים מנפילות, מפחדים רק להפסיק ללכת. הרבי מדגיש שוב ושוב, הקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו להיות מלאכים, הוא דורש מאיתנו להתקדם עוד צעד, עוד ניצחון קטן, עוד מעשה טוב. לפעמים אנשים חושבים שהניצחון הוא משהו ענק, אבל האמת היא שהחיים בנויים בניצחונות קטנים. לא לענות בכעס, להתקשר להורים, להוסיף פרק תהילים, לחייך למישהו, לתת צדקה. עוד מצווה אחת, כל ניצחון קטן כזה, משנה את האדם. ויש כאן עוד נקודה נפלאה. פסוק לא אומר כי תצא למלחמה ותנצח. הוא אומר, ונתנו השם אלוקיך בידיך. כלומר, אל תחשוב שהכל תלוי בכוח שלך. תעשה את ההשתדלות שלך, והקדוש ברוך הוא ישלים את מה שאתה לא יכול. כמה זה מרגיע. כי לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו צריכים לפתור הכל לבד. אבל יהודי אף פעם לא לבד. הקדוש ברוך הוא הולך איתו בכל צעד, בכל מאבק, בכל ניסיון. אני רוצה להציע לכולנו אתגר קטן לשבוע הקרוב. בואו לא נבחר 10 החלטות טובות. רק אחת קטנה. כזו שאנחנו באמת יכולים לעמוד בה. להגיד מודה אני בכוונה, להגיע לתפילה בזמן, לכבות את הטלפון בזמן הארוחה, עם הילדים, עם האישה, לחייך לאדם אחד נוסף בכל יום. רק החלטה אחת. ונזכור, ברגע שיצאנו לדרך, כבר קיימנו את המילים, כי תצא למלחמה. ומאותו הרגע, ההבטחה של התורה מלווה אותנו. ונתנו השם אלוקיך בידיך. תהיה לכולנו שבת של ניצחון.